אנחנו אחים באנו לעשות חיים קצת, ואני הצטרפתי אליו כדי לחוות את החוויה הזאת. אני כבר שנתיים נוסע בכלים האלה, היה לי כל מיני סוגים ומענה, מאוד כיף. הטיול הזה שהיינו עכשיו קצת הרבה כלים, אבל בסך הכל היה בסדר גמור. זו פעם ראשונה שלי ומאוד נהניתי. יש לי בת בצבא, צריכה להשתחרר, יש לי ילדה בת 16.5 וילד בן 8, שגם הוא בא איתי לטיולים מדי פעם, הוא אוהב את זה. הוא גם נוהג, הוא קטן אבל הוא נוהג. אשתי מדי פעם גם הולכת, גם נוסעת איתי. אם יש בחורות אז היא באה. אני אוהב את הנוף המדברי הזה. כששמעתי שיש טיול כזה מאוד שמחתי להצטרף. האמת היא שלא זר לי, עשיתי את זה מזמן, כשהייתי בקורס קצינים עשינו ניווט רכוב ממצפה רמון, מבה"ד 1 ועד אילת. זה היה כיף לא נורמלי, אז בשבילי זה לחזור הרבה שנים אחורה. אהבתי. החוויה של הנסיעה היא חוויה חשובה, אבל גם הנאה מהמקומות שנמצאים היא חשובה. הדבר הכי כיף שיש זה לנסוע בשטח מהר ולשמור מרחק אחד מהשני. הכי כיף זה לנסוע מהר בשטח במקום בטוח. אני עם הכלי הזה לא יכול לעשות קפיצות, אבל אני אוהב לעשות קפיצות. מחליף בעתיד, אז נוכל לעשות גם קפיצות. המאבריק הוא כלי שהוא מאוד ספורטיבי, הוא מאוד מהיר, מאוד נהנים ממנו החבר'ה שנוסעים בו. לפני כשעה, שעה ומשהו, כשעברנו באחד מהנחלים הערוצים, פספסנו את השביל וכמעט נפלנו לתוך בור. אבל בני מיד נתן גז, וזה מה שהציל אותנו מהתהפכות. פשוט הרכב נסע, נחת והמשיך. אז זה היה יפה מאוד, ממש תושייה מאוד יפה של בני. אני אוהב פחות את המהירות, אבל אני רק אורח שמצטרף. אהבתי יותר את הנסיעות בתוך נחל סדום, הסללום הזה שימינה שמאלה, לפעמים הטיה על חצי זווית. כשנוסעים זה היה ממש כיף. הכל כיף בשטח, בקיצור. ממש כיף. זו חוויה, כן, אין ספק. הכל כיף בשטח. חוויה שמשאירה טעם של לעשות עוד.